בדימונה יש 27 תרבויות שונות, מגילאים שונים, מסוגי אומנות שונים. זה ערב של חגיגה. אבל בעיקר ערב היסטורי, הוא יוצר פה קהילה של אומנים מקומיים, דימונאים. אין אזרח היום בדימונה שלא יודע מה זה תיאטרון דימונה. עיר מדהימה, עם אומנים, וואו. המטרה שלנו הייתה מפגש בין תרבויות, מפגש בין אומנים. ככה חלמתי על תיאטרון דימונה, תיאטרון דימונה. הרי כחושר עליך כראפר, אתה תכתוב אחלה דברים. אני מקצוען, אני לא חאפר. איך אני אכתוב בתים אם אין לי בתים? הכל בסדר, דימונה מה קורה? את המילים עכשיו אני יורה. זה על המקום, זה לא כתוב. מוזיקה וכיף, זה מה שחשוב. אז מוב, תרגישו את הגרוב שוב. Shalom, bona be shalom, shalom. Let's bring peace to the promised land. We can start just by shaking hands. It doesn't matter where you began, just as long as the faith within. I live in peace and to understand.